וסתם הוא נראה כמו שהוא נראה. אבשלום, אני אומר אבשלום, אתם עולים אבשלום, הוא איש מקסים הגיע לגיל 70. פג פגפגו פגפוגי פגפגים, פגפגו פגפוגי פגפגים. קיבלת מזל טוב לגיל 70, משפחתיאל סטמלינה, ידוב חב"ד פדוצי וכל משפחת המלוכה התאילנדית. פולניות זוכות אצלו לצחוקים די קבוע, ובשירה זאת האמת הוא ממש ממש גרוע, אבל למרות וגם בגלל הוא מיוחד ומהולל, נספר לי שאין מושג שאבשלום מלמד זה מותג. אבשלום, אני אומר אבשלום, אתם עולים אבשלום, הוא איש מקסים הגיע לגיל 70. אבשלום, אני אומר אבשלום, אתם עולים אבשלום, הוא איש מקסים הגיע לגיל 70. אבשלום, אני אומר אבשלום, אתם עולים אבשלום, הוא איש מקסים הגיע לגיל 70. אבשלום, אני אומר אבשלום,